רטוריקת השנאה. המלחמה בשביל ישראל, חותם רובינשטיין את מאמרו המעניין, אין פירושה עוד עוצמה, עוד טריטוריה, אלא מלחמה זו פירושה חיים או מוות. זו עמדה שאין להתקנא בה, הוא כותב. בשביל העם היהודי, שמאחוריו עבר אשר מעולם לא נדחק על ידי הזיכרון הקולקטיבי של האומה, מצב זה הוא מעציב במיוחד. רק אנשים חסרי דמיון אינם מבינים מה פירושה של מלחמה זו לישראלי, חותם רובינשטיין את מאמרו היום. עד כאן מוושינגטון.